עקב נפילה פתאומית של הייצור על ידי תחנות סולריות, או הפוך, עלייה פתאומית, נדמה לי אי אפשר לקבל החלטות טובות לעתיד בקרוב. תודה. בבקשה רבותיי, מי שרוצה להתייחס ולשאול שאלות, בבקשה. איגר, בבקשה. אני רוצה להתייחס ככה מהצד המשרד האנרגיה, ממש באמת לשלוש נקודות. הנקודה אחת, היד הממשלה, כמו שפה הוסבר, שהיד הממשלה להיום לגבי הרוח זה 800 מגה. אנחנו כמשרד אנרגיה, מכיוון שאנחנו רואים שכדי להגיע ליד הממשלה ל-10% אנרגיה מתחדשות ב-2020, בוודאי שאנחנו לא מגיעים ל-2014 ל-5, אז לפחות אולי ל-2016 יש 5, אבל הרוח עד היום יש מסכנים 20 מגה שמאושרים. לא הוקמו, רק קיבלו את הישוב במשרד הביטחון. אז בגלל זה אנחנו ביקשנו מהממשלה, ועכשיו יש אירור של שר האוצר, אבל בעצם אנחנו רוצים לקחת את ה-400 מגה מהמכסה של רוח ולהעביר זה לסולר. זה דבר אחד. הדבר השני, מה יש עדכון לגבי הרוח? כמו משה כבר הזכיר, יש את התוכנית מיתר ארצית 10-12 שהופקדה במועצה ארצית בפה-1 דרך אגב, כולל משרד הביטחון, ועכשיו התוכנית מיתר נמצאת בהוראות ובהשגות של מחזות והציבור. תוך חודש, נדמה לי, זה צריך להסתיים, ואחר כך המועצה הארצית בעצם צריכה לאשר את התוכנית מיתר, שאני חושב שזה עוד צעד מאוד חשוב לקידום אנרגיית רוח. זה דבר השני. ודבר השלישי, בהמשך מה שנאמר פה על ידי דוב ועל ידי הפליקס, סליחה, גולדנברג, אני רוצה קצת להתייחס להספקים ותדרים של מערכות סולריות. כמו שדוב אמר, הוא שמע את זה בפריז, אנחנו גם למדנו וראינו מה נעשה בגרמניה. כן, אנחנו עד היום, אנחנו 250 מגה פלוס מינוס הספק מותקן. בגרמניה הרבה יותר, 30 ג'יגה נדמה לי, משהו כזה. אז הם כבר נתקלו בבעיה מאוד רצינית בתדרים ובהספקים. אז ביום חמישי, ממש ביום חמישי, הוכנה הנחיה, וביום ראשון אני מקווה מאוד שאנחנו נפרסם את זה באתר, ההנחיה של מינהל החשמל ליזמים, ליבואנים, למתקינים, בדבר שבכדי להבטיח את השרידות והאמינות של מערכת החשמל, אנחנו מנחים כמה דברים. דבר אחד, קודם כל, לווסת את הממיר שהוא יעבוד בין 47 הרץ עד 51.5 באופן רצוף. להיום זה 49.50.2 נדמה לי, כן, פסיק 2, אנחנו הנחיה מ-47 עד 50.5. זה דבר אחד. דבר שני, זה אני אומר לגבי on-off, אוקיי? זה מכיוון שקשה דווקא אנחנו צריכים במערכת, מערכת צריכה את המתקן שהוא יעבוד, למשל כשהתדר יורד ב-49 הוא פתאום מפסיק לעבוד. זה דבר אחד. דבר השני, גם אנחנו דורשים את במערכות בינוניות יותר מ-50 קילוואט, אנחנו דורשים את הווסת, הווסת שהוא בעצם, הווסת להספק לפי התדר, דרגתי. זאת אומרת שווסת שהוא התייחס, שהיא תגובה שלו לשינויים בתדר. דרופ. אוקיי, דרופ, נכון, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי, דרופ. זה העדכון ששוב, מה שאמרתי ביום ראשון, זה צריך להיות, ההנחיה צריכה להיות בעצם מפורסמת באתר שלנו, ובוודאי ההעתק זה העתק ההנחיה הזו, כן, שאנחנו נשלח לחברת החשמל,
לבודקים, שבודקים גם ידעו מה לבדוק ומה לדרוש, וגם לכל מיני חברות שעוסקות בהתקנה של מתקנים פוטו-וולטאיים. כן, גם אני חושב, אני גם אעשה את הלינק לכל מיני ארגונים שמייצגים את החברות האלה, שכולם ידעו מה הדרישות החדשות. שוב, זה גם רק להבטיח את השרידות והאמינות מערכת החשמל. מכיוון שכמו שאני אמרתי, אני ממשרד אנרגיה, אז אנחנו משרד אנרגיה, היזמים זה טוב, המתקנים באנרגיה מתחדשת זה גם מאוד טוב, הרעיון טוב, פילוסופיה טובה, הכל טוב. אבל אנחנו אחראים קודם כל, אנחנו אחראים על אמינות לפי חוק משק החשמל, אנחנו אחראים על הבטחת אספקת החשמל ואמינות, זמינות, בטיחות וכולי לאזרחים בארץ ישראל. זהו. תודה רבה. עוד התייחסויות, שאלות? בבקשה. יש לי שאלה לאסף. האם הכוח המקצועי שצריך לטפל אחרי שהפוטו-וולטאים נכנסים לעבודה מספיק וחשמלים מוסמכים, או האם צריכים לקבל גם הסמכה נוספת? ואם כן, אז יש פתרון שמשרד התמ"ת כן רוצה להיכנס לנושא הזה וללמד אנשים איך לטפל זה, למעט ניקיון. ורק ניקיון. אני לא מדבר על ניקיון, אני מדבר על... אם צריך בחובות חווה גדולה, גם כן שהכוח מקצועי מיוחד בנוסף לחשמל. אני יכול להגיד לך, אני כרגע בדיוק מקים את המערך הזה, ואני מזהה בעצם, אני מחלק מספר תחומים. תחום ה-DC, שהוא כן תחום שצריך להכיר והוא שונה מ... זה לא עניין של חשמלאי מוסמך, אני חשמלאי מהנדס וזה תחום שצריך לדעת. שאני משייך את התחום הדיסי גם לנושא של הממירים, כי ממיר זה מחשב. אתה יושב מול בעצם קופסה שיכולה לייצר 900 קילו, ועם המחשב אתה יכול לעשות כמעט הכל. כל מה שאיגור דיבר עכשיו מבחינת הקיולים, מבחינת דברים, אז הקיולים זה לא בעיה, כי אתה יכול להביא את היצרן שיקיה לך. ההבנה של איפה זה משפיע ומה זה משפיע, שם זה כן סוג של מומחיות שאני לא פגשתי עוד באמת בישראל, אולי אצל המתכננים היותר שעברו את זה כבר, אני אישית לא. אז אני כעיקרון כן עושה הבדלה בין תחום הדיסי, כמו שאני הייתי עכשיו צריך להקים את החברה הזאת, גייסתי מישהו לתחום הדיסי, מישהו לתחום הממירים, מישהו לתחום המתח גבוה, כי זה ראשון לפני עצמו, ויש גם חברה למתח גבוה, בתחום התוכנה, כלומר, אלה הארבעה מרכיבים שאני רואה בעצם שהרכיבו את הכוח הזה, חוץ מהשטיפות והדברים הנוספים, ביטחון, זה כעיקרון הדברים. אם יורשה לי, אפשר עוד משהו קטן? איגור, אתה דיברת לגבי הנושא של הקיולים. אז יכול להיות שאני לא יודע איך, אבל אותנו כבר ינחו השבוע כן לקייל ב-47-52. העניין הוא שאנחנו נתקלנו למשל ב-51.5. מבחינת הממיר זה לא, הוא יכול, אין לו בעיה, זה לא עניין הזה. מבחינת אנחנו נתקלנו בזה שחברת חשמל בעצם באזור באר שבע אמרה, אני מתנתקת ב-48. אז השאלה אם הקיולים והדברים זה מתואם וזה ברמה של... אני אגיד אז ככה, בוודאי מזונו סוד, יש בעל הרשת, אצלנו בעל הרשת זה חברת החשמל. אז חברת החשמל זה, כולם גם יודעים שהזרוע המבצעת של משרד האנרגיה ובכלל במשק החשמל זה חברת החשמל. אז בוודאי שכל המספרים וזה, זה תואם עם חברת החשמל, זה דבר אחד. בוודאי שאחרי ההנחיה ולפני ההנחיה יש, קודם כל אצל חברת החשמל פנימי יש את ההנחיות, יש נוהל דומה, אז בוודאי שיהיה תאום מלא עם נעולי של חברת החשמל וההנחיות של משרד האנרגיה. זאת אומרת, התאום, אנחנו לא מתאימים, זה לא תאום עם קריטי מחזות. ברור. תאום עם מרכז, בוא נגיד את הדבר המרכזי בחברת החשמל, שהם אחר כך מורידים את ההנחיות שלהם, נעולים שלהם למחזות ולאנשים מי שעובד בשטח. אין בחברת החשמל 48. אוקיי. אוקיי. לא, זהו, זו השאלה הבאה, כעיקרון. אז מה עושים במקרה שיש לי
נושא של TBA שאומר הוראות שאתם מפרסמים ואומרים מול הטיפול של חברת חשמל שאני מן הסתם הוא יהיה מול ה... אבל מה שהתכוונת, שתתקדים, ברגע שהתנתק, התנתק. פעם מתועד. זאת אומרת, התדר שאנחנו קבענו, זה מוות למערכת, כך אני קורא, זה 47. והיחידות של חברת הגשמה מתנתקות גם כן ב-47. זאת אומרת, זה אינפורמציה לא נכונה. ולגבי התיאום, מה שהם מפרסמים זה מתואם עם חברת הגשמה. ושוב, אני תמיד אומר, התלונות, אנחנו מדברים לא תלונה אחת, הבודק איזשהו בודק המסוים דורש משהו כזה כזה וזה לא לפי... תשמע, חברת חשמל חברה גדולה, שכל בודק, יש לא בן אדם אחד, אחד ממלא את העולים פה שצריך. יש שאלות יותר חשובות. אין בן אדם. מתקנים של חברת החשמל לא מתנתקים ב-48. זאת אומרת שהממירים כן מתנתקים, הם מכוונים אותם. לא, אנחנו דרשנו 47. מה, 47? אותו תדר. דרך אגב, אם אתם רוצים לדעת, העלתה באיטליה, שהייתה בשנת 2003, חלק ממנה זה שכל הייצור המפוזר התנתק ב-48 הרץ לפני היחידות של הרשת. ולכן גרמו אחר כך הלמש כזה ונגמרה המערכת של איטליה. אוקיי, רבותיי, עוד בבקשה שאלות, תתייחסו. יש רמז וריח מהמדבר, תודה לכולם ולמשתתפים, תודה.